שלום לכולם, הגענו אל השיעור החמישי שלנו. נסגור בו את נושא הסיבוק עם קומבינציה קצרה ופשוטה מאוד שהכנתי. אני אראה אותה ומיד אחר כך אלמד לעשות אותה. הקומבינציה נראית כך. בשביל לעשות את הקומבינציה הזאת נעמוד עם רגליים צמודות וניקח את משקל הגוף טיפה אחורנית כך שנהיה על העקבים. נפתח את אצבעות הרגליים, אחר כך נשען עליהם ונפתח את העקבים. עוד פעם אצבעות הרגליים ועוד פעם עקבים. אחר כך נסגור אותם בסדר הפוך. נסגור את העקבים, נסגור את האצבעות, עקבים, אצבעות. זאת אומרת שעד עכשיו יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מבוא ניתן קפיצה קטנה, נסליב את הרגליים ואז נחזיק 1, 2. אחר כך ניתן עוד קפיצה אחת, כך שאצבעות הרגליים יהיו באוויר כשאנחנו על העקבים ויפנו כלפי חוץ. זאת אומרת 3, 4. אז עד עכשיו יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. אחרי זה ניקח את רגל ימין, נשים אותה מאחורי ברך שמאל ופשוט ניפול עליה. ניתן שתי פתיחות על הנעל ונקום בסיבוב ימינה. המצב שהרגליים שלנו נמצאות בו לא מאפשרות לנו לקום עם סיבוב לצד שמאל, אבל הן מוכנות בדיוק לסיבוב ימינה. אז זאת הקומבינציה שלנו להיום, אני אראה אותה שוב. וזהו, תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.